לומדים אותיות מאת ריקי זקן. האות א' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות א' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבאה מתחילה. אבא. האות ב' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ב' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבבא מתחילה. בננה. האות ג' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ג' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבג' מתחילה. גמד. האות ד' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ד' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבד' מתחילה. דג. האות ה' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ה' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבאה מתחילה. הר. האות ו' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ו' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבו' מתחילה. ו'. האות ז' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ז' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבז' מתחילה. זחל. האות ח' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ח' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבח' מתחילה. חסה. האות ט' הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות ט' לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבתא מתחילה. טווס. האות יוד הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות יוד לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שביה מתחילה. יד.
יד. האות כף הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות כף? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבקה מתחילה. קר. האות למד הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות למד? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבלה מתחילה. לבן. האות מם הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות מם? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבמה מתחילה. מחט. האות נון הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות נון? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבינה מתחילה. נחש. האות סמך הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות סמך? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבסה מתחילה. סל. האות עין הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות עין? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבאה מתחילה. ענן. האות פה הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות פה? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבפה מתחילה. פנס. האות צדיק הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות צדיק? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבצה מתחילה. צו. האות קוף הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות קוף? לגלות. טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבקה מתחילה. קש. האות רש הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האות רש? לגלות.
טוב מאוד. כעת אפשר לקרוא מילה שברה מתחילה. רשן. האוצ'ים הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האוצ'ים לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבשה מתחילה. שפן. האותיו הלכה לאיבוד בין אותיות אחרות. מי יכול לזהות את האותיו לגלות? טוב מאוד, כעת אפשר לקרוא מילה שבתא מתחילה. תו. עשרים ושתיים אותיות מצאנו, את כולן, לא יותר, לא פחות. מצאנו מילה בכל אות מתחילה. א', אבא. ב', בננה. ג', גמד. ד', דג. ה', הר. ו', נשאר ו'. ז', זחל. ח', חסה. ט', טווס. י', יד. כף, קר. למד, לבן. מם, מחת. נון, נחש. סמך, סל. עין, ענן. פה, פנס. צדי, צב. קוף, קש. רש, רשן. שין, שפן. תב, נשאר. עשרים ושתיים אותיות מצאנו, את כולן, לא יותר, לא פחות. תודה רבה. ביי ביי.